שלום חברים, ערן מהסדנה לעבודות גבס. אני נמצא על גג של פאנל מבודד שאנחנו הולכים לאטום אותו. יש חדירות של מים בשתי נקודות מרכזיות, שזה בקצוות. השיפוע הולך לאזור הזה. נקודה בעייתית אחת היא פה, שכבר מצאנו חורים וכל מיני נקודות חולשה בבידוד שעשו פה עם הירייה הביטומנית, ואני צילמתי את זה, אז אני אשים לכם את זה גם כן, שזה פשוט לא יושב טוב. ואזור נוסף באזור הזה, שהיה פה איזה מחסום של פח שהורדנו אותו עכשיו, שפשוט זה עצר את המים. יש נקודות של חלודה שטיפלנו בהן נקודתית, ושמנו חומר שמונע חלודה גם בעתיד, ונלחם בחלודה של עכשיו. אבל הדבר הכי חשוב זה למרוח על 100% מהשטח חומר איתום. אני משתמש בחומר איתום על בסיס פוליאריתני. הוא נוזלי, אפשר לרסס אותו עם המכונה, אפשר למרוח אותו ברולר, שזה אנחנו נעשה את רוב העבודה פה עם רולר בשביל לא לרסס פה על כל האזור, ועם מברשת. באזורים הרגישים ובקצוות, איפה שיש חשש לחדירה של מים, אנחנו נשתמש בסרט או ירייה, אבל זה סרט בוטילי, שזה סרט דביק של חומר איתום. במקרה אני אשתמש פה ב-15 סנטימטר, שזה ממש ממש רחב, לסגור ועליו למרוח את החומר. אז זה הגנה כפולה. גם בחלק מהחיבורים אנחנו נעשה את זה, ובאזורים הרגישים. ובנקודות שאנחנו נמצא חור בפח או איזה משהו, גם אנחנו נשתמש בחומר על בסיס פוליאריתני, פשוט נזריק אותו בפנים, ועל גבי כל הדבר הזה נעשה את המריחה של החומר המלא. אז בואו נתחיל. יש לנו פה אזור מאוד מאוד בעייתי, כמו שאמרתי, מעל האזורים של הנזילה. אנחנו נשתמש בירייה בוטילית, או סרט בוטילי. יהודה יפתח את הסרט, עכשיו תוכלו בדיוק לראות מה זה ומה המטרה של הסרט הזה. זה חומר איתום דביק. אנחנו נדביק אותו על כל האזורים הרגישים שיש לנו חשש שמשם נכנסים מים, על מנת לבטל כל אפשרות או כל דרך שתהיה לנו חדירה של מים. אז לפני שאנחנו נרסס או נמרח את חומר האיתום הנוזלי, אנחנו נעשה את הכל בשביל למנוע התכנות של חדירת מים. יש פילר, מקלפים אותו, ואז החומר דביק. עכשיו פה אנחנו מקלפים אותו בבת אחת, כי הוא הולך כל כולו להיות מורם ומודבק על רצועה אחת. אבל אם עושים פינה, אז כדאי לקלף את זה לאט לאט ולהתקדם עם ההדבקה והקילוף מטר מטר. כמה מילים על הסרט הבוטילי. מקלפים אותו, משאירים אותו, אם זה בבוקר, שזה יום קר, תשאירו אותו חצי דקה,
שיתחמם טיפה, ככה הוא נדבק הרבה יותר טוב, שהשטח תמיד יהיה נקי. אפשר להשאיר אותו חשוף, זה מה שהיצרן אומר, אפשר להשאיר אותו בלי למרוח עליו חומר איתום, אנחנו תמיד מעדיפים למרוח עליו חומר איתום, אבל אפשר גם להשאיר אותו בלי. בואו נדביק אותו. מה שאנחנו הולכים עכשיו לעשות זה לסגור את החזית עם סרט בוטילי. החזית הזאת היא פגע רע, כי השיפוע מתחיל מפה והולך לסוף. אז אנחנו פשוט נדביק, נסגור אותה, כי דרך החיבורים שכבר אטמנו אותם מחלחלים מים, וזה משמש כמו מעלית החיבור, והמים יורדים לכיוון השיפוע ומרטיבים את הבית. אז הסרט הבוטילי הזה הוא 15 סנטימטר, זאת אומרת שאפשר ממש לסגור, להדביק אותו למעלה ולמטה, לעטוף בצורה של חט את כל הפאנל. רק תשימו לב בחיבור, בדיוק, לעשות את הגשר הזה ועדיין להישאר אטום. יש כמה מקומות שצריך לשריין עם שכבה נוספת רק על הפינה, אז עושים דבר כזה. מברשת יש לכם יותר שליטה על ההחדרה של החומר לתוך הפינות, אפשר פשוט לעבוד עם המברשת, לקחת את החומר ואפילו לעשות את התנועה הזאת
אוקיי, זהו, סיימנו לרסס את הגג. הגג הזה כבר מוכן, ניתן לו 24 שעות לייבוש, אחר כך הוא יכול להתמודד עם פגעי מזג האוויר. החשיבות העיקרית היא לעשות את זה כשהגג שלכם חדש. סיימתם לבנות עכשיו את הפאנל מבודד, תעשו את החומר איתום, אל תחכו שזה יחליד ויגיע למצב שאנחנו ראינו פה. אהבתם את הסרטון, תנו לייק. מי שאתם חושבים שצריך את זה, מי שעומד לבנות עם פאנל מבודד, שלחו לו את זה, תנו לו לעשות את זה לבד, הוא ישמור על הגג שלו. וזה הכל. מי שעדיין לא מנוי לערוץ מוזמן לעשות את זה. תודה ולהתראות.